איך נתפס לי הגב עד שבאת? את כאן. ברור שאני כאן, איפה שעוד יש לי להיות? לא יודע, לא ידעתי איפה אני אראה אותך. טוב, קלטתי שזה מאוד מביך אותך שאני באה לאימון, אבל פה אפשר, לא זה הבית שלה. אני לא אגלה לאף אחד שאתה מדבר איתי. נו, מה אתה משחק אותה? אני קלטתי שחיפשת אותי מקודם. כן, סתם, זה שטויות. מה שטויות? מה קרה? סתם את הבריזה שנכנס בי באימון. אוי. כן, יש בלאגן בקבוצה. איזה בלאגן? אני מדבר לעצמי. תגיד לי כבר. עוד ידי הסתבך עם המשטרה והפסדנו לאשדוד. הנה, שוב דיברתי לעצמי. טוב לך?